היי, קוראים לי אוריאל, אני יועצת בקלפי טארוט ואני מנהלת פורום טארוט בוואלה. אני בוגרת קורס טארוט של שלגי מנדלבוים. במשך שנה חיפשתי קורס טארוט מקצועי, חיפשתי באינטרנט, שאלתי חברים, שאלתי משפחה, בערך כל בן אדם שפגשתי שאלתי וביקשתי המלצות. בסופו של דבר מצאתי את שלגי באינטרנט וקבעתי איתו להיפגש. מה אני אגיד לכם? פשוט התאהבתי בגישה, גישה מודרנית, פתוחה. הגעתי לקורס של שלגי והיינו שם רק 10 נשים, שזה יתרון גדול. קיבלנו, אני הרגשתי שקיבלתי תשומת לב אישית. הבונוס של הקורס הוא הליווי האישי של שלגי. בלי הליווי הזה, בעצם אי אפשר להתקדם מידע תיאורטי לידע מעשי. לסיכום, אני ממליצה מאוד על הקורס של שלגי. זה קורס שיאפשר לכם להפוך מקוראים בטארוט ליועצים מקצועיים בטארוט.